האזור הארקטי הקפוא, הקוטב הצפוני, היה אחד האזורים האחרונים בעולם שאוכלסו על ידי בני האדם. האינואיטים באו מאסיה והתיישבו באזור הזה לפני 4,000 שנה. הם מונים כיום כ-150,000 איש בעולם כולו. האינואיטים היו נוודים, הם נעו בקבוצות משפחתיות וצדו בעלי חיים כמו כלבי ים ורעמים. הם קראו לעצמם אינואיטים בשפת האינואיט, משמעותי אנשים אמיתיים. האינואיטים צדים לסוחרי מאכל וגם לסחר בפרוות. כדי לצוד כלב ים, האינואיט חופר חור בים הקרח. כאשר כלב הים עולה דרך החור במטרה לנשום, האינואיט הורג אותו. אייגלו פרשו באינואיט בית שלג. זהו המחסה הבנוי בדרך כלל בצורת כיפה. עשוי מלבני שלג ומטרתו לתת מחסה זמני לצעדים האינואיטים מפני החורף או כבית קבוע. כדי לאתר ולצוד את החיות שנמצאות במרחבי הקרח, יש לנו בזרזות ובמהירות ממקום למקום. בני האינואיט משתמשים במשקלת רתומה לכלבים, המשמשת להם כלי רכב עיקרי. האינואיטים לבשו בגדים מפויים בשכבה כפולה של אור רעם או דוב הקוטב. הלבוש המסורתי של האינואיטים הוא אנורק. לפני יציאה למסעות הם היו טובלים את האנורק בשמן דגים כדי לחזק את העמידות שלהם למים.